בית ספר דמוקרטי זה בחירה של בית ספר כשאתם יכולים לבחור משהו בכיתה שלכם. חופש בחירה ויש ולא רק המורים מחליטים דברים אלא גם התלמידים. החלטנו לעשות שינוי מהחינוך המסורתי לחינוך הדמוקרטי. חיפשנו דרכים שמאפשרות לילדים להתבטא יותר. ואז יצרנו כל מיני סדירויות או כל מיני משבצות זמן שבהן אנחנו נותנים לילדים להביע וליזום ולחלום, כך שכל ילד יגיע למימוש עצמי. אני במרחב בישול שמבשלים שם כל מיני דברים. פעם בישלנו פנקק שהיה ממש טעים. המרחב שלי בשפה זה אסטרונומיה. למדנו הרבה דברים על השמש, על הגלקסיה שלנו ועל גלקסיות אחרות. במרחב אני באומנות ואנחנו ממציאים שם כל מיני דברים. מחנכת כיתה א' ליצן, שזו כיתה דמוקרטית, ורכזת חברתית של בית הספר. ברוכים הבאים לכיתה שלי, כיתה שיש בה המון המון חום ואהבה, המון עשייה והמון כיף. אנחנו קודם כל פותחים את השיעור בהקנייה של 10 דקות עד 15 דקות, כי אנחנו מאמינים שזה משהו ש... ילד בכיתה א' לא יכול ללמוד ולהסתכל על המורה שיעור שלם 45 דקות. אנחנו מתחילים בשיעור חשבון לדוגמה או שפה עם הקנייה של עד 15 דקות, ולאחר מכן לילד יש תחנות בחירה בתוך השיעור. ילד יכול לבחור לפתור בעיות מילוליות ברמה שלו, או ילד שקצת יותר מתקשה יכול ללמוד הקנייה של חיבור וחיסור עם כל מיני אביזרים. ילד אחד יכול ללמוד במחשב וילד אחד יכול לעבוד בספר שמותאם לו. כאשר לכל ילד יש את המקום שלו בתוך השיעור, כל ילד מוצא את עצמו בתוך השיעור. השינוי העיקרי אצלנו בא לידי ביטוי בערכים המרכזיים, שזה אקטיביזם חברתי, גמישות, דיאלוגיות, שאנחנו פותרים בעיות לא באמצעות ענישה, אלא באמצעות שיחה, שזה ועדת גישור. תאריך המקרה 23/11/14. תקציר הריב, אני והוא התנגשנו ואז הוא התחיל להרביץ לי. איזה הפסקה זה היה? הפסקת 10. חומרת עימות לדעתך 5. מה אתם מצפים מן הוועדה? שהיא תפתור את זה. אני מובילה ועדת גישור בית הספר כבר שנה שנייה. הילדים הם שותפים מלאים בנושא השלום בבית הספר והאווירה נעימה. זה הטבעה של ועדת גישור. אם יש שני ילדים שלובים, אז הילד שנפגע ממלא טופס, את הטופס הזה. ממלא את הטופס הזה. כותב את הדברים ומכניס לכאן. פעמיים בשבוע אנחנו נפגשים ופותחים את התיבה ולוקחים את הטפסים ובודקים מהי חומרת הקונפליקט שממלאים מ-1 עד 5. אם זה משהו חמור, אז קודם, יש לנו סדרי עדיפויות. התחיל להרביץ לי. כי אולי הוא כעס? כנראה באמת הייתה אי הבנה, אתה התנגשת בו. והוא חשב שזה היה בכוונה. כן, אבל זה לא היה בכוונה. כן, אבל הוא חשב שזה היה, לא יודע.
רגע, הוא נתן לך כמה בעיתון? כן. אוריה, אתה רוצה להגיד משהו? כן. אולי תפתחו פרדח חדש ותשימו. ועדת פרלמנט מורכבת מנציגים מכל הכיתות, מ-א' ועד ו', כשהמטרה היא בעצם לחבר את כל קהילת בית הספר לקבלת ההחלטות ולדיון ולקיים דיאלוג שהוא משותף לילדים, למורים, להנהלת בית הספר, מתוך אמירה שכולנו שווים וכולנו יכולים להכתיב את סדר היום בבית הספר. אני החלטתי להיות בוועדה הזו כי אני רציתי להחליט דברים לפרלמנט הבית ספרי, להחליט עוד דברים לתקנון, ואני מאוד מאוד אוהב הצבעות דמוקרטיות, ובגלל זה אני בחרתי בוועדה כי יש לי בו את החופש להגשים את מה שאני אוהב. בהתחלה הפרויקט הראשון שלנו היה להצליח לעשות פרלמנט בית ספרי. אז עברנו בכל בית הספר, לימדנו אותם איך להציע את ההצעות שם, ואז הם התחילו להציע הצעות. אנחנו מקבלים את כל ההצעות בתנאי שהן מנוסחות בצורה כזאת שמאפשרת דיון ושיח. עד הפרלמנט יש שבוע, שבועיים שבכיתות אפשר לדבר על ההצעה כדי שכל אחד יצליח לגבש עמדה אישית, דעה, אם הוא בעד או נגד. ההצעה הראשונה שהייתה זה ההצעה של הנבחרת כדורגל של עידו. הייתה הצעה לנבחרת כדורגל, מי בעד ההצעה ומי נגד. מי שבעד מצביע, אחרי זה אנחנו אומרים להוריד ידיים. מי שנגד להצביע, מי שמצביעים, והרוב, הרוב שיש בעד או נגד, קובע אם ההצעה מתקבלת לתקנון או לא. אני מאוד מרוצה מהשינוי מבית ספר רגיל לבית ספר דמוקרטי. בעיקר בזכות הוועדות והמרחבים שהתווספו אלינו השנה. אני אוהב שאנחנו בעצם חלק ממה שקורה בבית ספר, שזה לא אומרים לנו מה אנחנו עושים ואנחנו עושים, אלא אנחנו גם בוחרים איך זה יתנהל. אני חושבת שהשינוי ממש עזר לי ולכל הילדים שבכיתה שלי. השוני העיקרי היום, במשפט אחד, אני חושבת שהיעד המרכזי שלנו, של בית ספר פיכמן, הוא חיזוק הצד הרגשי של הילד. אם בעבר הסתכלנו רק, מדדנו את הילדים, את ההצלחה שלנו על פי הישגים במתמטיקה, שפה, היום אני מודדת את ההצלחה של בית ספר, אם תלמיד מגיע מאושר, שמח, ואני עוזרת לו לגלות את הדברים שהוא באמת אוהב, זה השינוי העיקרי.